שלום לך, יש לך עסק? לא חשבת לקדם אותו בתקופת הקורונה? כי אם כן, חברת דניקים תמיד לשירותך. אולי אתה לא תאמין, אבל אנחנו נגרום לעסק שלך לעבוד 24 שעות בלי לעבוד בכלל. אנחנו נגרום לך להקפיץ את המחירות בעסק שלך תוך שבועות ספורים. אז מה אנחנו מציעים עבורך? אנחנו נקדם ונמתג את העסק שלך ברשתות החברתיות. אם אתה בעל עסק פיזי, נשמח גם לבנות עבורך עסק דיגיטלי. וגם אם אתה צריך אתר מסוים או כל דבר, אנחנו פה לעזרתך. אנחנו מומחים בכל מה שקשור לתחום האי-קומרס. אז בעל עסק יקר, אם אתה צריך חנות או כל דבר, צוות דניקינג תמיד לשירותך. אנא צור קשר ונחזור אליך בהקדם.